ובכן בסייעתא דשמיא, פרשת השבוע, פרשת כי תצא. כי תצא למלחמה על אויביך. ומתנו אדוני אלוהיך בידיך. ושבית שביו וראית בשביה אשת יפת תואר וחשקת בה ולקחת לך לאישה והבת אל תוך ביתך וגילך את ראשה ועשית את סימפורניה והסיר את סמלת שביה מעליה וישבה בביתך ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים ואחר כן תבוא אליה ובעלת והיית לך לאישה. רבותיי, פרשת השבוע שלנו, פרשת כי תצא, יש לנו בה 84 מצוות, מהם יש לנו 27 מצוות עשה ו-47 מצוות לא תעשה. אז תראה כמה מצוות יש לנו, 27 ועוד 47, 20 ו-20, יש לנו 20 ו-40, 60. אחר כך יש לנו עוד 7 ו-7, 14, 74. 74 מצוות עשה, יפה. 74 מצוות עשה ולא תעשה יש לנו בפרשה שלנו. הפרשה שלנו עמוסה במצוות. מה הסימן שלנו בפרשה? הסימן של הפרשה לסגור את הפסוקים, 111 פסוקים, 110 פסוקים כמניין אלי. אלי, אלי, עליי. מה הקשר בין אלי לבין פרשת כי תצא? חשבתי להסביר את זה בצורה יפה בסייעתא דשמיא. המדרש אומר, במדרש תנחומה בפרשת חיי שרה, בשביל ארבעה דברים קופצת זקנה על האדם. יש כל מיני היום, כל מיני שיטות ופתרונות על האטת הזקנה. נוגדני חמצון, כל מיני תמציות של תפוחים, כל מיני דברים בשביל שאדם יראה, יהיה לו מראה צעיר. הוא רוצה תמיד להיות מבריק. הלוואי לנשמה שלנו, ככה היינו דואגים. אומר המדרש, בשביל ארבעה דברים לא יעזור לך נוגדני חמצון. אם קורה ארבעה דברים האלה, קופצת על האדם זקנה. מה הם אותם ארבעה דברים? יראה. אדם שיש לו פחד, קופצת עליו זקנה. מנלן מדוד. אדם, חס ושלום, שהבנים שלו לא הולכים בדרך השם. כמו שהגמרא אומרת במסכת ברכות דף זין עמוד ב', אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. למה יותר? שאצל גוג ומגוג כתוב מזמור לדוד, בברוכו, בתרבות רעה בתוך ביתו של אדם כתוב מזמור לדוד בברוכו מפני אבשלום בנו, אדוני מה רבו צרי קמים עליי. ואילו בגוג ומגוג כתוב למה רגשו גויים ולאומים יגוריק, ולא כתוב מה רבו צרי. אומרת הגמרא, מכאן למדנו, תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר קשה מלחמת גוג ומגוג. ואני תמיד אומר, גוג ומגוג יש לו עוד פתרונות איך להינצל מגוג ומגוג. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין צדיחת עמוד ב', מה יעשה אדם ינצל מחבלו של משיח? ובכלל זה צריך לומר גם גוג ומגוג וכל הדברים הנלווים, יעסוק בתורה וגמילות חסדים. אומרת הגמרא במסכת שבת קופת חטא עמוד א', מה יעשה אדם ינצל מלחמת גוג ומגוג?
אומרת הגמרא, יאכל סעודת שבת, סעודה שלישית, היא מנצלת את האדם מגוג ומגוג. יש כל מיני סגולות לאדם איך להינצל ממלחמת גוג ומגוג. אבל מה הסגולה להינצל מתרבות רעה בתוך ביתו של אדם? מסופר על הגאון רבי משה אלשיך, שיצא בנו לתרבות רעה בר מינן, ובא לפני רבנו הארי. אמר לו רבנו הארי, עכשיו זה חודש אלול, 40 יום שהקדוש ברוך הוא קרוב אלינו. רבנו הארי כותב בשער רוח הקודש, בדף ממחת, שמתגלה בחודש הזה י"ג תיקוני דקנד העתיקה, י"ג מידות של רחמים מתגלה בחודש הזה. החודש הזה כותב עליו רבי יהושע בן שועיב, תלמידו של הרשב"א, אומר בחודש הזה הקדוש ברוך הוא נודד מכיסא דין ויושב אל כיסא רחמים. אומר, אתה יודע איפה זה רמוז? בתוך הרמז של אני לדודי ודודי לי. אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול, כולם יודעים. שפי תיבות, גימטריה 40, יוד, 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 כולם יודעים. אומר רבי יהושע בן שועיב חידוש, בתוך האני לדודי מה יש? בתוך האני יש נון. בתוך הלדודי, הלב של הלדודי, יש שמה דוד. תיקח נון ודוד, מה יצא לך ביחד? נדוד. הקדוש ברוך הוא, הלב של האני לדודי, שהקדוש ברוך הוא יוצא מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים כל הימים האלה, ימי רצון. כמו שכותב פרקי דרבי אליעזר, פרק ממבב, כמו שהביא הטור בתחילת סימן תבקוף פא' ועוד. לכן הימים האלה, ימים קדושים, אומר לו רבנו הארי למהר"ם אלשיך, תתפלל על הבן שלך כל יום בימים האלה, כשאתה אומר, השיבנו אבינו לתורתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. הרי לפי ההלכה, מרן פוסק בהלכות תפילה, יש בסימן קי"ח ועוד, שאדם שמתפלל יכול להתפלל מעין הברכה. דוגמה, רוצה זיכרון בלימוד, כשהוא מגיע לברכת חונן, חונן הדעת, וחונן הוא מיתך חוכמה בינה ודעת, ותפילת לחש, יכול להגיד, יהי רצון מלפניך, שם אלוקנו אלוקי אבותינו, כמה אני לומד ואני שוכח, ריבונו שם תעזור לי שאני אלמד ואני אזכור. רש"י כותב, במסכת עבודה זרה, דף ח' עמוד א', אם היה משכח תלמודו, יאריך בחונן הדעת. אותו דבר, מגיע לברכת השיבנו, ריבונו של עולם, מה יהיה עליי ככה? הגיע חודש אלול, עבר עלינו כבר 8 ימים מחודש אלול, ועדיין נשארתי בטטה. לא בכיתי, לא התפללתי, לא התקדמתי, לא התרוממתי. רש"י כותב במסכת פסחים ס"ח עמוד ב' שהתורה היא מגדלת ומרוממת את האדם. בשביל זה צריך ללמוד תורה לשם שמיים, לכבוד השם. אז התורה מגדלת ומרוממת אותנו. וככה, בכל ברכה, לא רק בשומע התפילה, אלא בכל ברכה מתפילת 18, אדם יכול לבקש מעין הברכה. אומר לו רבנו הארי למהר"ם אלשיך, אתה תבקש ב-40 יום האלה, ואתה תראה פלאות. באמת ככה היה. רבי משה אלשיך היה כל יום מבקש מהקדוש ברוך הוא בתפילת 18, 3 פעמים ביום, מראש חודש אלול עד יום הכיפורים. מוצאי כיפור, בא הבן שלו, אומר לו, אבא, אני רוצה לחזור בתשובה, איפה יש ציצית? איפה יש תפילין? איפה יש תפילה? אני רוצה לבוא, מתי מתחיל בבוקר שחרית? הוא רוצה לבוא להיות מעשרה ראשונים. ככה התקרב. היה בישיבת נהר שלום, אחד מגדולי הצדיקים הנסתרים, שמורבי אמר לי שהעיד עליו רבנו מרדכי שרעבי בליל השבעה, אמר עליו חכם מרדכי שרעבי, זה מילוט צדיקים היה. קראו לו מולה שלום רחמים. כן, חכם שלום רחמים, מולה זה חכם. ריבי שלום רחמים, עליו השלום. היה חסיד גדול. וסיפר עליו רבנו מרדכי שרעבי, שכמה פעמים ראה אצלו רוח הקודש. הוא אומר שהרי הרב שרעבי עליו השלום היה חי בצניעות ובבר מינן, שלא תדעו, בעניות גדולה מאוד. היו אנשים מבקשים ממנו תיקון, היה לוקח כסף פדיונות, בכל הכסף הזה היה מחלק אותם לתלמידים שיבואו להתפלל תפילת שחרית בנץ החמה, וככה מושיב אותם, נותן להם חצי לירה, לירה, שתי לירות, וככה מקרב אותם לקדוש ברוך הוא, ומהם נהיו מאות מאות של בעלי תשובה, לגיונות לגיונות של תלמידי חכמים. והנה הרב רבי שלום רחמים עליו השלום, בר מינן, אתם יודעים איך היה הזמן הקמת המדינה ואנשים נפלו, וגם הבן של רבי שלום רחמים נפל לתרבות רעה בר מינן. הלך רבי שלום רחמים
לרב שרעבי. אמנם הוא צדיק, אבל יש עוד צדיקים. אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים, כתוב בגמרא בברכות לעמוד ב'. גם יבקש עליו רעים, הולך לרב, אומר לו, כבוד הרב, מה יהיה על הבן שלי? הרב שרעבי אומר על רבי שלום רחמים שהוא בעל רוח הקודש, והוא מספר שכמה פעמים בדיוק נגמר לי הנפט, נגמר לי השמן, אומר בא רבי שלום רחמים מאוחר בלילה, אומר מביא לי חבית, מביא לי קד, קד של שמן. הרב שרעבי אומר לו, מולה שלום, איך ידעת עכשיו אני סיימתי? אומר, והוא בצניעות, אומר, בן השמיים שלחו. בר מינן יצא לתרבות רעה, הלך לרב שרעבי, אמר לו הרב שרעבי, אני אעשה לו תיקון והכל יסתדר בעזרת השם. לבנתיים מספר רבי שלום רחמים למור אבי, אומר, אני פעלתי גם בגשמיות גם ברוחניות. אומר, בגשמיות הלכתי קניתי ספרי מעשיות של צדיקים. בזמנו היה אוצר המעשיות של נענה, אתם זוכרים? היינו ילדים, היינו קוראים בזה. סיפורי מתח, אתה קורא וקורא וקורא וזה לא נגמר. אתה אומר, רבע שעה נקרא, אבל איפה? שעה, שעתיים אתה ממשיך, מושך את הלב. אומר, קרניתי סיפורי צדיקים, אמרתי לבן שלי, בשביל מה לך לקרוא עיתונים? למה לך לקרוא זה? תקרא את הספרים האלה של הסיפורים, זה דברים יפים, תקרא את זה לפני השינה. אומר, בפן הרוחני, מלבד שבכיתי והתפללתי עליו ונתתי צדקות, הלכתי לרב שרעבי. הוא אומר, עשה לו שלוש פעמים תיקון, פדיון נפש. אומר, כשסיים את התיקון השלישי, באותו יום חזר בתשובה שלמה. עכשיו, מורבי אמר לי, אותו בן הוא מכיר אותו, חזר בתשובה, היום הוא תלמיד חכם, והבנים שלו בני תורה למדו עם אחים שלי בישיבה. אז זה הימים האלה, ימים שאתה יכול לבקש. אבל הגמרא אומרת, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם, יותר מלחמת גוג ומגוג. כמה מצער שאדם רואה משקיע על הבן שלו. כמה תפילות, כמה בגשמיות, כמה ויתרת על עצמך בשביל הילד שלך. לא הלכת לאירועים בשביל הילד שלך. לא הלכת למקומות בשביל לשמור להיות עם הילד שלך. ויתרת על עבודה, ויתרת, כל החיים אתה מוותר בשביל הילדים. אם חס ושלום בסוף הילדים לא הולכים בדרך השם, מה עשינו בדבר הזה? בשביל זה הימים האלה ניתנו לנו בשביל להרבות בהם בתפילה. אז אני אמרתי כך, אומר המדרש שם, נחזור למדרש. בשביל ארבעה דברים קופצת זקנה על האדם. בשביל יראה למדנו מדוד. כעס בנים בשביל שהילדים לא הולכים בדרך השם. זה למדנו כתוב שיהושע נלחם עם כמה מלכים? 31 מלכים עשה איתם מלחמה. כשסיים את המלחמה איתם, אומר הנביא בספר יהושע פרק י"ג, ויהושע מה קרה נהיה זקן? המלחמות עשו אותו זקן. והדבר הרביעי, מי זה היה? אישה רעה. אישה רעה, חס ושלום, הגמרא אומרת בעירובין מ"א עמוד ב', מצווה לגרשה. אישה רעה, למדנו את זה משלמה, שכתוב, אחרי שהוא נשא את הנשים, ויתו את לבבו, ושלמה זקן. מה זקן? כולה רק נפטר בגיל 52. כבר נהיה זקן? כן, ברגע שיש לו נשים רעות, מתאים את לבבו, קפץ עליו זקנה. למדנו שאחד מארבעה דברים שקופצים על האדם זקנה, מה הם? מי שהילדים שלו לא הולכים בדרך השם. ממי למדנו את זה? מעלי. שהרי נאמר בפסוק, ואלי זקן מאוד, ושמע את כל אשר יעשון בניו לכל ישראל, ואת אשר ישכבון את הנשים הצובעות פתח אוהל מועד. אומר המדרש, וככה למדנו בגמרא במסכת יומא בדף ת עמוד א למטה ת עמוד ב, ככה למדנו בירושלמי כתובות פרק י"ג, ככה למדנו בירושלמי סוטה פרק א' הלכה ד', וכי מפני מה חרבה שילה? אומרת הגמרא, בשביל גילוי עריות וביזיון קודשים שהיה שם. טוב, ביזיון קודשים, הגמרא מביאה פסוק, מה היה שם אצל חרב שילה בגלל גילוי? אומרת הגמרא, בשביל בני אלי שהפסוק אומר עליהם. אבל אמר בשמואל בר נחמני, אמר ביונתן, כל האומר בני אלי חטאו אינו אלא טועה. אומרת הגמרא, גם ביומא דף ט, גם בירושלמי כתובות פרק י"ג, גם בירושלמי סוטה פרק א', מתוך ששהו את קיניהן מעלה עליהן הכתוב כאילו שחוו.
הם באו אנשים להביא את הקן שלהם. יש מסכת קינים, לא קינים עם כף, קינים, קינים, יש מסכת קינים. אז הוא הולך מביא עם קוף, או היו נשים באות להתאר, להביא את הקינים שלהם, קיני זווים, קיני זוות, כל הדברים האלה. הם היו משהים אותם אצלהם, מתוך ששהו אותם, עדיין הם לא נתארות לבעליהן, מעלה עליהן הכתוב כאילו שחבום. יוצא שלמה אלי קפץ עליו זקנה? בגלל הצער שלו שהיה לו עם בניו. וככה כתוב גם במדרש באגדת בראשית, המיוחס לרב האמורה בפרק מ"א. לפי זה אמרנו, למה הפרשה שלנו, הסימן שלה, זה אלי סימן? למה אלי? כי מה תחילת הפרשה שלנו? פרשת יפתואר ופרשת בן סורר ומורה. אומר הזוהר הקדוש בפרשת יתרו בדף פ"ז עמוד ב', למה נסמכה פרשת בן סורר לפרשת אשת יפתואר? לומר לך, כל הלוקח אשת יפתואר, סופו שיצא לו בן סורר ומורה. אתה הלכת אחרי ראות עיניך, הרי אשת יפתואר, זה לא מצווה ללכת ולקחת אותה. זה מצווה, איך אומרים בדיעבד, לשון רש"י בקידוש שכ"א עמוד ב', בקושי התירו אותה. הקדוש ברוך הוא ידע ללב של האדם, ליצר הרע שלו, אז הלך גם דיבר עם היצר הרע שלו. כך אומרים תוספות במסכת סנהדרין בדף כ"ב ב', כך אומר רבנו תם בתוספות בקידושין בדף כ"א א', כך כותב הרמב״ם בהלכות מלכים בפרק ח', אשת יפתואר זה לא מצווה גדולה, זה בדיעבד, בקושי תראו אותה. תכף נראה כמה תנאים חכמים באו ונתנו לנו בשביל לישא אשת יפתואר. אומר הזוהר בפרשת יתרו בדף פ"ז עמוד ב', לכן נסמכה פרשת יפתואר לפרשת בן סורר ומורה. לומר לך, אתה הלכת אחרי העיניים ולקחת אשת יפתואר? אומרת הגמרא בסוטה ח' עמוד א', עיני צערה שולט אלא במה שעיניו רואות, לכן סופך שמה יוצא לך? בן סורר ומורה. זה הגמרא, דומה לזה אומרת בתחילת פרק עשרה יוחסית במסכת קידושין, ומרן הביא את זה בשולחן ערוך באבן העזר סימן ב', כל הנושא אישה לשום ממון, הב ינלה בנים שאינם מעוגנים. אני יודע אדם שהתחתן לא מזמן, קיבל 1.5 מיליון שקל, אשתו הביאה 1.5 מיליון שקל דירה, 1.5 מיליון שקל דירה, לא עבר אפילו 3 חודשים וכבר היו בבית דין, והוא הולך לבית דין ואומר, אני רוצה 50-50. למה? אבל זה כמו נכסי מילוג שלה זה הביאה. קיצור, היום הכל השתבש. מה נתת? נתת את העין שלך בממון שיש לה. יש לנו אחד בשיעור שלנו בבית שען, הוא כבר גרוש בעוונות הרבים 3 פעמים, אבל רק לא מזמן חזר בתשובה. לא היה בתשובה לפני, חזר בתשובה ממש בתיקון שובבים האחרון, עשה תשובה. והוא סיפר לי שבנישואין שלו הראשונים הוא היה נשוי 20 שנה, ויש לו ממנה גם 2 ילדים. והוא סיפר, חמיב, לא משנה, בצפון באחד הערים, הוא אומר, אחד העשירים הגדולים. אומר, מה זה בית? זה לא בית, זה ארמון. יש לך מעליות ובריכות ומפה ומשם. בקיצור, אתה הולך, אתה לא יודע איפה אתה הולך. אתה חושב שאתה נמצא בתוך איזה בית מלון גדול. הוא אומר, ביום שהתחלתי לשמור שבת, הם התהפכו עליי והחליטו שהם לא רוצים אותי לחתן. הוא אומר, ודווקא היה לי זוגיות טובה. אתה מבין, מסכנים אנשים, אין להם ריח של תורה. אנחנו עכשיו צריכים להתפלל עליהם. בימים האלה, ימים של ימי התשובה, אנחנו צריכים לבוא להתפלל לבקש עליהם רחמים. אז אומר הזוהר הקדוש, לכן נסמכה פרשת יפתואר לפרשת בן סורר ומורה. לפי זה אמרנו, לכן הסימן של הפרשה שלנו, מה זה? 110 פסוקים כמניין אלי. למה הסימן הוא אלי? שאצל אלי, למה קפץ עליו זקנה? בשביל הבנים שלו, שלא הלכו בדרך השם. גם פה תדע לך, אם אתה לוקח אשת יפתואר, יצא לך בן סורר, ואם יצא לך בן סורר, יקפוץ עליך זקנה כמו אלי. ככה פירשנו בסיעתא דשמיא. פירוש שני, אמרנו לבאר, כמה ביאורים יש? אנחנו היום נגיד רק 2 בלי נדר. אחד אמרנו, יצאנו ידי, כמעט יצאנו ידי חובה כבר. נגיד את הפירוש השני. למה אני רוצה להצביק? עוד לא התחלנו. גם אתמול ביסדים לא הספקנו את השיעור. גם בבית שען לא הספקנו את השיעור. כל הפחות שפה נספיק משהו. אז אומר, אלי, למה אלי? צריך להגיד, הרי זה בלי ניקוד הסימנים.
אפשר לקרוא את זה עליי. אז זה לא חייב להגיד שזה אלי סימן, אפשר להגיד עליי סימן. אם נגיד עליי, אפשר להסביר דבר כזה. הרי אמרנו שהסימנים של הפרשיות הם לא קשורים רק לתוכן הפרשה, אלא הם קשורים גם לעניין הזמן. הזמן הוא גם כן שייך לפרשה. בעל התניא מדבר בזה במאמרים שלו גם כן. אז אמרנו בסייעתא דשמיא דבר נפלא מאוד. עליי סימן. הזוהר הקדוש כותב בזוהר החדש על הפרשה שלנו, פרשת כי תצא בדף עין ב', ובחתה את אביה ואת אמה ירח ימים, זה חודש אלול. למה כתוב ירח ולא כתוב חודש? עוד רגע ניגע בזה בלי נדר. אבל אומר הזוהר הקדוש שפה בפסוקים האלה של פרשת כי תצא, כי תצא למלחמה על אויביך, זה מלחמת היצר. הוא האויב הגדול של האדם. והזוהר הקדוש אומר שאויב גדול משונא. עם שונא אתה עוד יכול להסתדר, הלכה עשיו שונא ליעקב, אבל האויב זה ישמעאל. הוא בהרבה יותר קשה, הוא בהרבה יותר עמור. הוא הולך למסגד, הוא מתפלל, ולא שלוש תפילות, אלא חמש תפילות, חמסה כנגד עין הרע. והוא רוצה להראות לך באמת שהוא, אבל הוא האויב הגדול. כמה ניסים הקדוש ברוך הוא עשה לנו אתמול. כמה ניסים באוטובוס. אני אם לא בדרך מפה לשם על השיעור, לא הייתי יודע את זה. איזה ניסים ונפלאות הקדוש ברוך הוא עשה. אוטובוס שלם. אוטובוס שלם, כולם יודעים, אוטובוס שלם ניצל. מלא לוחמים היו בפנים, מלא אנשים היו שם. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל. בקבוקי תבערה, הקדוש ברוך הוא עשה שהם יבואו וישרפו איתם בתוך האוטו שלהם, אלה הרשעים המחבלים. כמה אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא? על ניסיך ונפלאותיך, וזה דברים שאנחנו רואים. כמה דברים אנחנו לא יודעים? כמה דברים אנחנו לא רואים? הפרשת השבוע, אז הזמן הזה, כי תצא למלחמה על אויביך, אומרת הגמרא בברכות העמוד א', לעולם מרגיז אדם יצר טוב על יצר רע, אדם חושב שהוא במלחמה שנה, שנתיים, 10, 20, זה לא נכון. הירושלמי אומר במסכת שבת בפרק ראשון, בדף ט', הירושלמי אומר, אל תאמין בעצמך עד יום מותך תנן, ולא עד יום זקנותך. מעשה היה באותו חכם. שהלך ושנה, אל תאמין בעצמך עד יום זקנותך. אומר זהו, אני זקן, בא בימים, כבר לא מפחד מיצר הרע. בא אליו שם איזה שד אחד בדמות של אישה, ומחלוקת במפרשים בירושלמי אם היו ביחד או לא היו ביחד, ואז מחלוקת בפוסקים האם אדם שבא על שד או על שדה, האם הוא נקרא שעבר על עריות או לא נקרא עבר של עריות. דיברנו בזה בסדרה שעשינו על מציאות השדים. אז יוצא שאדם צריך להיזהר. אמר לו, למה באת אצלי? אמר לו, כיוון שאתה אמרת אל תאמין בעצמך עד יום זקנותך. לעולם אדם צריך עד זיבול הבטרייתא לבקש רחמים. אני תמיד מכוון בזה בשבת. בשבת מה אנחנו אומרים? בברכת המזון אנחנו אומרים רצה השם אלוהינו, נכון? רצה וחליצנו השם אלוהינו, מצוותיך ומצוותיך ומשיבי השבת הגדול והקדוש הזה, כי יום גדול וקדוש הוא לפניך, נשבות בו וננוח בו ונתענה בו כמצוות חוקי רצונך. שימו לב מה אנחנו אומרים, ואל תהי צרה ויגון ביום מנוחתנו. אני אסביר לכם מה הפירוש הפשוט, אחרי זה מה אני מכוון גם עוד פירוש. הפירוש הפשוט, ואל תהי צרה ויגון ביום מנוחתנו, שמנוחה זה יום השבת, שביום שבת קודש תמיד יהיה לנו טוב, תמיד יהיה רגוע, חס ושלום אדם לא יאבל ולא עונן בשבת, ולא היה לו כל מיני דברים של צער, פתאום חס ושלום נשבר היד או נשבר הרגל, שלא יהיה דברים שמשביטים לו את השמחה בשבת. ואל תהי צרה ויגון ביום מנוחתנו, שלא יהיה צרה ולא יהיה יגון ביום המנוחה, ביום שבת קודש. זה הפירוש הפשוט. אפשר להסביר עוד שני פירושים. ואל תהי צרה ויגון ביום מנוחתנו, הכוונה ביום המנוחה שלנו בעולם העליון למעלה, ששם לא יהיה לנו צרה, ששם לא יהיה לנו יגון, ששם הסמך מהם לא יבוא ויפריע לנו, ושלא יצטרך להעיד עלינו חס ושלום דברים לא טובים. אבל אגיד לכם דבר, למה דווקא בשבת מבקשים את זה? כי שבת זה מעין העולם הבא, אז בכוח השבת אתה יכול לבקש על העולם הבא. אבל אגיד לך עוד פירוש שאני משתדל לכוון בו בתקופה האחרונה. זה פירוש ישן מה שאני מכוון, אבל מקרוב התעוררתי עוד כוונה.
הגמרא אומרת בברכות דף ח', מהי לעת מצו? הגמרא הביאה שם חמישה פירושים. אחד הפירושים, לעת מצו זו קבורה. עד זיבול הבטריתה, עד הקף האחרונה ששופכים עליך תבקש רחמים. לא הוא מת, הוא נפטר, ויאללה, עוד רוב, רבים על הירושה, ורבים על הכל, ועל מה לא, לוקחים מפה ולוקחים משם. ואל תהי צרה ויגון ביום מנוחתנו, שביום המנוחה שלנו, ביום המאה ועשרים, אחרי המאה ועשרים, יותר ממאה ועשרים, ביום האחרי אריכות ימים ושנים, ביום האחרון, ואל תהי צרה ויגון, שלא יריב ולא יהיה מדון, שהאדם לא יצטרך להתהפך בקבר מצד לצד ויגיד, אוי, חבל, כשהייתי בדעתי בצלילות, למה לא חילקתי, למה לא נתתי, למה לא אמרתי? ואל תהי צרה ויגון ביום מנוחתנו. איך הגענו לזה? אז זה בא ללמד אותנו, רבותיי, בחודש הזה שאנחנו צריכים לבקש רחמים. ובחטא את אביה ואת אמה ירח ימים, אז כי תצא למלחמה לא יבך, זה יצר הרע. הוא בא מפה, הוא בא משם, אתה לא יכול לדעת באיזה דמות הוא בא. הוא בא לך לתוך בית הכנסת, הוא בא לך לתוך בית המדרש, אתה יכול לבוא להתפלל בקבר רחל, ואתה יכול לראות לידך מישהו לא בסדר, וכן על זה הדרך, ואל תהי צרה ויגון במנוחתנו. גמרא אומרת, בקידושין דף מם, עמוד ב' ונפסק להלכה ברמב״ם, מפרק ג' מלכות תשובה לך ד', לעולם יראה האדם את כל העולם, את כל העולם, כל השנה, חציו זכאי, חציו זכאי. חציו חייב, חציו זכאי. ואת עצמו, חציו זכאי, חציו חייב. חצי ממשפחת זכאי, חצי מחייב, ממשפחת החייב. אם עשה מצווה אחת, הכריע את הכף שלו ושל כל העולם. אם היה פה לשון הרמב״ם, הייתי קורא לכם. הרמב״ם אומר, עליו נאמר, צדיק יסוד עולם. על האדם הזה שמכריע את הכף ועושה מצווה אחת, הוא בעצם גורם שכל העולם כולו מכריע את הכף לטובה ולברכה. לכן הפרשה שלנו, פרשת כי תצא, הרי כל הפרשיות האלה רומזות הרי לתשובה. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, כמו שהבאנו שבוע שעבר מאמר, הוא מהשלה הקדוש, מהשפתי כהן, שזה רומז לכל השערים שבאדם. אם אתה עושה כך, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, מה יוצא אחר כך? פרשת כי תצא, אז אתה יוצא מעשית רע אחרא. וכשאתה יוצא מעשית רע אחרא, מה נהיה? כי תבוא, אתה בא לגבול הקדושה. וכשאתה בא לגבול הקדושה, איך אמר רב אורי מסטריליקס השרף? היה אומר עליו השלום, קודם כל סור מרע, אחר כך עשה טוב. הוא רוצה לבוא להגיד סליחות ולחשוב, תמנו מרעות, תושש כוחנו מצרות, רוצה באמת להתבונן במילים, שאנחנו עד למעוד, שפלנו עד עפר. אדם רוצה לומר את זה, להתבונן, להתבונן במילים. תשמע, אם אתה בדרך, אתה הולך בקדושה, בטהרה, עם מחשבות נקיות, אז אתה תבוא לתפילה, יא, ישר אתה בא, אתה מתרכז במילים, המילים לא בורחות לך. אבל אם בעוונות הרבים, אז העוונות הרבים, אז גם העוונות הרבים בתור התפילה. אז אם כי שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, כי תצא מיצר הרע, ממילא כי תבוא לגבול הקדושה, מה יבא אחר כך? אתם ניצבים היום, ניצבים היום, אומר הזוהר, מה זה היום? ראש השנה. כך אומר הזוהר בפרשת בו בדף למד ב', צוהר בשלח דף ממד ועוד. מתי זוכה לניצבים היום דין הנצח? כאשר אתה שמרת ויצאת מגבול, יצאת מהסתרה אחרא ובאת לכתבו. אז כל הפרשיות האלה רומזות בעצם לקדושה ולתשובה. לכן עליי סימן. למה עליי סימן? אין הדבר תלוי אלא בי. איך אמר רבי אלעזר בן דורדיה בגמרא בעבוד הזר י"ז עמוד א'? ראה שאף אחד לא יכול לעזור לו. רק הקדוש ברוך הוא אמר, אין הדבר תלוי אלא בי. אני, אל תגיד, אני לא בסדר, אתה יודע למה? אני לא מצליח כי אשתי לא נותנת לי, כי הגבאי לא נותן לי ללמוד בבית הכנסת, כי באתי לבית הכנסת והיה סגור, כי הלכתי לפה ואנשים הפריעו לי, לא כיוונתי בתפילה כי ההוא צעק, לא הצלחתי להתרכז בלימוד כי ההוא כך, לא. אל תתלה את הדברים באף אחד. תהיה חכם ואל תהיה צודק. אתה יכול להגיע לגיל 40, 50 ו-60 ו-70 ולהגיד כן, יכלתי להיות גדול, יכלתי להיות תלמיד חכם. אתה יודע למה לא נהייתי? בוא אני אמנה לך כמה מפריעים היו לי. מה נראה לך שכל הגדולים שהיו לא היה להם מפריעים? חכם שלום לא היה לו מפריעים? 1,000 מזוזות היה צריך לכתוב בשביל לחתן את הבן שלו הראשון. ככה מור אבי אמר לי. ומור אבי אמר לי השבת האחרונה, הרי הוא, מלבד שאנחנו בני משפחה,
הם בני דודים, מלבד זה הוא גם תלמיד שלו מובהק. אמר לו, פעם חכם שלום גילה לו באחד השיחים, אמר לו, דע לך, אתם שומעים את השיעורים, עמקות ודברים יפים. אומר, דע לך, בלילה, כשאני הולך לנוח אחרי תיקון חצות, אומר, בשמיים מכוונים אותי איזה דברים, איזה חידושים להגיד לכם במהלך השיעור. אמר, רבי סיפר לי בשבת, פעם ראשונה בחיים שמעתי את זה, הזדעזעתי. זה תורה שנאמרת בקדושה ותארה. זה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. אז לכן הימים האלה ימים של קדושה. עכשיו למה אמר ירח ימים? אז לכן אמרנו למה עלי סימן, למה עליי סימן? עליי אין הדבר תולי לבי, אבל למה זה אשת יפה תואר? למה התורה ככה אמרה לאשת יפה תואר? אז רבותיי תדעו לכם שבאשת יפה תואר זה לא סתם ככה. אשת יפה תואר יש מחלוקת בירושלמי במסכת מכות בפרק ב' הלכה ו' וזה מחלוקת גם ברבותינו הראשונים. האם האדם כשיוצא למלחמה ורואה אישה, אישה יפה, יפה תואר, אישה יפה, אותה אישה יפה תואר, מה היא דווקא פנויה? לא. גם אם היא הייתה אשת איש והייתה נשואה, באשת יפה תואר מותר לבוא ולקחת אותה. למה? כי התורה הבינה ללב של האדם. אני מסיים מיד. אז באשת יפה תואר זה לא עכשיו באת ולקחת אותה ונגמר, יש מחלוקת. מחלוקת רב ורבי יוחנן, האם ברגע שראית את האשת יפה תואר, באותו רגע מותר לך להיות איתה, או רק כאשר אתה מביא אותה לבית אחרי שהיא התגיירה? יש מחלוקת בזה בירושלמי, במסכת מכות בפרק ב', ויש בזה גם מחלוקת בראשונים. דעת תוספות, דעת רבנותם, ודעת הרמב״ם בהלכות מלכים, וככה דעת החינוך במצוות תו קוף למד ב', שמותר לאדם להיות איתה באותו רגע, באותו רגע שהוא רואה אותה, אבל לא בפרהסיה, אלא במקום צנוע, התורה הבינה ללב של האדם, אתה בשעת מלחמה, מותר לך אשת יפה תואר. תגיד, אבל כשאתה היית איתה, נגמר, הנה איתה אשתך, לא, פה רק מתחיל הבעיה, פה מתחיל הקושי. יש רבותיי כמה וכמה תנאים בשביל שהאדם יהיה לו מותר לשא את אשת יפה תואר. קודם כל הוא צריך להביא אותה לבית במשך חודש ימים, 30 יום היא צריכה להיות בתוך הבית, היא צריכה לגדל את הציפורניים, היום לגדל ציפורניים זה נחשב יפה, לא? זה ניבול אולה, ניבול אולה. היא מגלחת את השערות שלה, עושה קרחת על כל הראש, מה האישה עם קרחת? בר מינן. זה ניבול בשבילה. אחר כך צריכה גם כן לשבת שם 30 יום, בוכה, מבקה את אביה ואת אמא, אז הפנים שלה נמאסות בעיניו, וכל זה למה? בשביל שימאס ויגיד, יאללה, די, כבר כאן, לא רוצה אותה, די. תראה, זאת היא בלי שיער על הראש, מגדלת את הציפורניים שלה, היא בוכה 30 יום, אז כל הפנים שלה כבר השתנו, אני לא רוצה אותה, די. אם בכל זאת אתה רוצה אותה, אחרי ה-30 יום האלה אתה רוצה אותה, עדיין אתה רוצה לישא אותה, עכשיו יש לך עוד חודשיים ימים שרק אחר כך יהיה מותר לבוא ולגייר אותה. וזה הבדל עצום בין אדם שבין אישה שמתעברת, בין אישה שמתעברת, אדם שהתעברה אשתו מאשת יפה תואר, לבין אם זה אחר כך. הרי מה היה הסיפור עם אמנון ותמר? לפי החינוך תדעו לכם שאמנון ותמר לא היה בהם איסור. למה? כי תמר היא הייתה בת של מעכה בזמן שהייתה יפה תואר, אז היא הייתה אחות אבשלום רק מאם ולא מאב, ולכן היא הייתה מותרת להינשא לאמנון. יש מה להאריך בדברים האלה. בכל אופן, סיימנו בזה שראינו היום כמה חשוב הימים הקדושים האלה, כי תצא למלחמה על אויביך, השם יעזור, שנזכה להתגבר. עמוד כגבר והתגבר, שיהיה לנו כוח להתגבר על היצר הרע, ונזכה בעזרת השם לקדושה, לטהרה, לחיים טובים, לגאולה שלמה ברחמים במהרה בימינו, אמן ואמן. בכבוד, כבוד ידידנו, מאהוב ליבנו, מזכה הרבים רבי יעקב, שמש, בכבוד.